שלום חברים, זה סיימון, מה שלומכם? אז היום הולך לנו להיות משחק גדול בין נבחרת ישראל לנבחרת איטליה. אבל אני רוצה ללכת כמה ימים אחורה לפני שאני מתחיל לדבר על המשחק הזה ולהזכיר לכם שנבחרת ישראל שיחקה נגד נבחרת בלגיה שמבחינת חומר השחקנים מאוד מאוד טובה, אבל כקבוצה היא לא הייתה מספיק טובה במגרש. נבחרת בלגיה וישראל יכלה לשחק הרבה הרבה יותר טוב. הבעיה שאני כל הזמן מדבר עליה, שרן בן שמעון, אני אלך אחורה ואזכיר לכם, כשהוא ימן את אשדוד, ונבחרת ישראל הזכירה לי מאוד, וזה יהיה יותר ויותר, הם יזכירו יותר את אשדוד. קבוצה באמצע טבלה, קצת אולי יותר למעלה, שמשחקת כדורגל ישראלי בינוני מאוד, עם שיטת משחק, פילוסופיית משחק של כדורגל ישראלי. ואני כל הזמן אומר, כדי להשתפר, כדי להתקדם, אנחנו צריכים, המאמנים שלנו צריכים קצת להיפתח, לפתוח את הראש ולהבין שכדורגל אירופאי צריך ללמוד, ללמוד וללמוד ממאמנים הכי גדולים באירופה, ולהעביר אמונים הרבה יותר טובים בכדורגל הישראלי, כי אם לא, אנחנו בחיים לא נצליח לעשות דברים טובים בכדורגל הישראלי. עכשיו אני גם אתן לכם דוגמה שהבעיה הכי גדולה בכדורגל הישראלי זה שיש את אופיר חיים שבכדורגל הישראלי עושה עבודה הכי טובה אי פעם שעשו בכדורגל הישראלי. ברור שגם הוא צריך ממה שיש לו כל הזמן להשתפר וללמוד, כי הכדורגל הוא מודרני והוא כל הזמן משתפר. אבל אם לוקחים את אופיר חיים, את הנבחרת שהוא בנה, את שיטת המשחק, פילוסופיית משחק, שהוא גם למד ממאמנים אירופאים, ואנחנו רואים את נבחרת ישראל הצעירה שמשחקת כדורגל ברמה מאוד גבוהה. עכשיו, אני לא אומר לקחת את כל השחקנים של אופיר חיים, ולהעביר אותם לגיא לוזון ואחר כך לרן בן שמעון, שזה גם דבר מאוד טוב. הבעיה בכדורגל הישראלי שמאמנים ישראלים לא יודעים מספיק נכון איך לטפל בשחקן הישראלי, איך לקדם אותו ולשפר אותו. מה שאני אומר זה שאופיר חיים מתחיל עם משהו, הוא מתחיל ללמד את השחקנים. יש גם הרבה מאוד דברים כל כך טובים שאין כמעט, אין את זה בשום נבחרת אחר כך, לא אצל גיא לוזון ולא אצל רן בן שמעון. עכשיו, אם לוקחים את אופיר חיים, את הנבחרת שלו, ויש את גיא לוזון שקצת מוריד מהאגו שלו, פותח קצת את הראש. אם לא גיא לוזון, יש עוד מאמנים הרבה יותר שמוכנים לעשות את זה. יש גם את רן בן שמעון אחר כך, אבל הבעיה ששלושת המאמנים האלה מתחילים עם אופיר חיים, גיא לוזון הולך לכיוון אחר לגמרי והורס את כל הנבחרת. אני לא אומר שהוא מאמן לא טוב, הוא מאמן טוב שחסרים לו דברים קטנים, וגם חסרה לו קצת להוריד מהאגו ולהבין שאנחנו פה בשביל הנבחרת, בשביל הכדורגל הישראלי, וצריך לקחת פילוסופיית משחק, אימונים דומים, ולהוסיף את זה לחוכמת המשחק שיש לגיא לוזון גם, יש לו גם דברים טובים. וככל שהקשר בין אופיר חיים לגיא לוזון ולרן בן שמעון יהיה יותר זהה, יותר מדויק, השחקנים, הנבחרות שלנו, יוכלו בסופו של דבר להתקדם, להשתפר ולהיות, להסתכל בעיניים, להיות באותה רמה, ולתת ביג פייט מול נבחרות מאוד טובות באירופה. אני לא אומר, זה תהליך, אני לא אומר מחר נהיה אלופי העולם, אבל אנחנו נראה קבוצת כדורגל, נבחרת ישראל שעומדת במגרש טוב, שמניעה את הכדור נכון, שלוחצת נכון, שמתגוננת נכון, שעושה מהלכי כדורגל ברמה גבוהה. תסתכלו מה עושה הנבחרת של אופיר חיים. תסתכלו מה עושה הנבחרת של גיא לוזון, תסתכלו מה עושה הנבחרת של רן בן שמעון, זה לא אותו הדבר, זה בעיה מאוד גדולה, אין שום קשר בין המאמנים האלה.
הבעיה שגם בכדורגל הישראלי, שכל הבכירים שבכדורגל הישראלי, שכל האנשים הקשורים לכדורגל הישראלי, שיש להם קשרים, לא רואים את מה שאני רואה. איך אפשר אחרי 50 שנה סוף סוף לשפר את הנבחרות הכדורגל בישראל, וגם את הליגה הישראלית, איך אפשר לשפר ולא להמשיך רק להחליף מאמנים, רק להחליף שחקנים, כי זה לא עובד. צריך לעשות משהו יותר יסודי. ואנחנו רואים שגם הכוכבים הגדולים בכדורגל הישראל לא מצליחים לפתור את הבעיה הזאת. צריך בן אדם כמוני, כן כמוני, שיסתכל על שלושת הנבחרות האלה, שידבר עם שלושת המאמנים האלה. אם הם לא מסכימים, אז יש עוד מאמנים אחרים שכן יסכימו. אנחנו רואים שגם, אני אתן לכם דוגמה קטנה על שרון מימר ויגאל אנטבי. תסתכלו את שרון מימר, מאמן קבוצות בכדורגל הישראלי לפני שנתיים, שלוש, ותסתכלו אותו בשנה האחרונה, איזו התקדמות, כי המאמן קצת פתח את הראש. קצת התחיל לשנות דברים, תראו את ברק בחר, ויש עוד כמה מאמנים שלאט לאט נפתחים ולומדים דברים חדשים, וככה גם צריך להיות בנבחרת ישראל. צריך שמישהו יסתכל מלמעלה, שיהיה קשר בין שלושת המאמנים האלה, שתהיה פילוסופיית משחק מאוד דומה בשלושת הנבחרות, ככל שהיא יותר דומה ויותר זהה, ורק מקדמים ומשתפרים מזה. ואם אפשר גם כמה שיותר שחקנים לשתף אותם שחקנים, ברור שזה גם יעזור, אבל זה לא צריך שאותם שחקנים יהיו. רק אותה פילוסופיית משחק שהתחיל אופיר חיים, ויש המשכיות, ויש עבודה משותפת בין שלושת המאמנים, ויש מישהו מלמעלה שעוקב ורואה ואומר, האם זה נכון, האם זה לא נכון, ואיך אפשר לשפר עם המאמנים ביחד. צריך לדעת לדבר נכון, צריך לדעת לעשות הכל בשביל הכדורגל הישראלי. אז זהו חברים, אני מאחל, ברור שבכדורגל הכל יכול לקרות היום, אני מאחל המון מזל לנבחרת ישראל שיכולה ביום גדול להפתיע את נבחרת איטליה. קשה לי לראות את זה, אבל המטרה שלי זה לא להפתיע יום אחד את איטליה ואחר כך להפסיד 10 משחקים. המטרה זה לראות קבוצת כדורגל ברמה אירופאית, קבוצת כדורגל שמשתפרת ממשחק למשחק, שיש קשר בין שלושת הנבחרות שלנו, ואנחנו מייצגים את הכדורגל הישראלי בכבוד, וגם שבליגת העל יש לנו 4 קבוצות שמייצגות אותנו בכבוד באירופה. זהו חברים, אני אוהב אתכם, בהצלחה לכדורגל הישראלי, בהצלחה היום לנבחרת ישראל מול איטליה. יאללה, ביי.